שלום. שוב אנחנו כאן בסרטון הסברה על חליפת הלחץ לחיתוב ועיצוב הגוף, חיתוב ביני. אנחנו כאן עם מודליסטית שבאה להדגים לנו את הלבישה של החליפה. כמובן שהחליפה מתאימה גם לגברים וגם לבני נוער. גברים יכולים ללבוש את החלק של הבטן מהחלק העליון של החזה ועד הבטן התחתונה בצורה מאוד מאוד פשוטה וקלה. כאן אנחנו עם דליה, שבאה להדגים לנו את חליפת הלחץ חיתוביני. אנחנו יכולים לראות את דליה עם החלק של הרגליים שמתנפח. העבודה היא בעצם מכפות הרגליים ועד הירכיים העליונות. אתם רואים שלאט לאט החליפה מתמלה אוויר, ובצורה כזאת היא בעצם גורמת לכיווץ, כיווץ של השרירים, כיווץ של התאים, וכשיש את השחרור, הדם זורם בצורה מאוד מאוד מהירה, אבל בריאה וטובה, וההרגשה היא הרגשה של חמימות. החלק הזה עובד על אזור הבטן, ממש מאזור המפתעה, מותניים, בצורה מאוד מאוד חזקה ומסיבית, בטן תחתונה, בטן עליונה, החלק התחתון של החזה. שוב, גברים יכולים לעבוד ממש מכאן, מאזור בתי השחי ומטה, כי גברים בעיקר צריכים עבודה על הבטן בדרך כלל. איך ההרגשה בחליפת הלחץ חיתוביני? ההרגשה היא הרגשת חמימות. אני מרגישה שקיבוץ השרירים ושחרורם, הרגשה כללית מאוד מאוד נעימה. זה כואב? לא כואב. ההרגשה היא בשל עיסוי בעצם, נכון? עיסוי, נכון. עבודה נעימה, את מרגישה שאת יכולה להירדם תוך כדי הטיפול בעצם? כן, כן, אני מרגישה רוגע, הרגשה מאוד מאוד נעימה. הרגשת שלווה. חשוב להדגיש שעד היום חליפת החיתוב והעיצוב נמכרה להמון בתי עסק, למכוני יופי, למכוני קוסמטיקה, כשהשימוש של כל טיפול וטיפול עלה אלפי שקלים. בעצם מכרו סדרות ב-5,000-6,000 שקלים, שבעצם אתם יכולים לרכוש את המכשיר אליכם הביתה לשימוש כל המשפחה בחצי מהמחיר הזה, בשימוש כמעט יומיומי. ההמלצה היא 3-4 פעמים בשבוע להשקיע חצי שעה, 40 דקות כשאתם שוכבים במיטה או יושבים על השפה, והמכשיר פשוט עושה את העבודה בשבילכם. כל מה שנותר לכם זה לשכב וליהנות גם מהתוצאות וגם מהעיסוי הנעים הזה של חליפת הלחץ חיתוביני. זכרו, את כל הפרטים אתם יכולים למצוא באתר שלנו www.חיתוביני.co.il. את כל הדברים אתם יכולים למצוא באתר, יש שם טלפונים, ליצור איתנו קשר, ובמהירות, לפני השלב של בגדי ים, לפני השלב של האירועים, אל תחכו לדקה 99, קדימה חבר'ה, להתחיל לעזות, להתחיל להתחתב, לרדת במשקל. המכשיר הזה הוא מכשיר בריא, הוא נעים, והוא עושה את העבודה בלי לצאת מהבית, בלי להתלבש, בלי להתניע את האוטו, המכשיר עושה את העבודה. קדימה, תצטרפו אלינו. www.חיתוביני.co.il, כמובן באישור מכון התקנים הישראלי, באישור בינלאומי של CE, אישור אירופאי. המכשיר הזה הוא בריא ותקין, המכשיר היחיד בארץ עם כל האישורים, המכשיר היחיד עם אישור מכון התקנים, המכשיר שיכול לעשות את העבודה הרבה יותר קלה, לעזור לכם לרדת במשקל, להתחתב, לעצור היקפים ולטפל בצלולית המציק. המכשיר פשוט מחתב את הגוף. קדימה, תצטרפו אלינו.